אז מה זה טיפול פנים גלו? מדובר בטיפול החדרת לחות מאוד מיוחד. עכשיו אנחנו בחורף ומאוד מאוד קר, העור שלנו מתייבש מאוד מהר. אנחנו גם לא שותות הרבה בחורף, ולכן העור ממש זקוק לבוסט של לחות מוגברת. אז מה יש לנו בעצם בטיפול הזה? אנחנו מתחילות בניקוי עור הפנים, ממשיכות בפילינג איכותי, להסיר את כל התאים המתים. אנחנו נמשיך בהנחת מסכות מיוחדות על גבי הפנים, חומרי החדרת לחות מאוד מאוד מותאמים ומיוחדים לסוג העור שלך. תוך כדי הטיפול כמובן, את מתפנקת במסאז' פנים ודקולטה סופר מפנק, וכמובן אני לא מזניחה גם את המסאז' ידיים וזרועות. אז מעבר לטיפול החדרת לחות שזה סופר חשוב לעור שלך בחורף, את באה אליי לטיפול פינוק של ממש. אז למה את מחכה? צרי קשר לתיאום תור ופרטים נוספים.